מתחברים לצפון ברדיו כל הגליל העליון 105.3 FM. התחלתי בקריית שמונה, יש כאן משפחה שאני מכיר. בואי תהיה לגליל. מתחברים לצפון ברדיו כל הגליל העליון 105.3 FM. רצועת הסטודנטים 105.3 FM. צוללים. המאזינים והמאזינות, סוגרים שבוע עם קשמונאות. כאן פונו והשייפ, אז אין הנימה. Oh,
פתחנו את השעה עם דפיקוט. אני מאוד אוהב את האומן הזה. זה היה ביוניק פורן, המשכנו עם רבל, ועכשיו עם אנדרסטנד. Fight that.
לכולם להתחיל לעקוב אחריו, כי הוא עומד לפרוץ בגדול, פשוט דבש לסוף השבוע.
סוגרים את המחצית הראשונה של קשמונאוט עם וינסנט פאולאו. אידיאל הנדס, מיד אחריי עולה פונוזיס, ידידנו הגרמני. We'll be right back.
פלאקו עם מייטינג דנס, עכשיו משהו קצת יותר עדין. Thank you.
turn it up, turn it up. I'm ill.
Me.
חברים, באווירה חגיגית זאת, אני רוצה להודיע לכם על האפליקציה הרשמית של הרדיו קול הגליל העליון, לאנדרואיד לפחות, בשיתוף פעולה של קשמונאוט ושחר ברששת מפלביט. כן, ירבו. Then it follows that you can be told what to say or think.